חסן שאלן בטירה, שוב שלום. כן, חשוב לציין משפט חשוב. אני מקבל גם הודעות מאתמול, מאנשים שעובדים, נגיד מטירה, מלפחם גם אני קיבלתי, עובדים מחוץ לכפר, והם אומרים להם לא להגיע לעבודה בגלל מספר הנדבקים. זה גם פוגע בעבודה, בפרנסה שלהם. נמצא לידי עוד מרואיין, מוחמד דאס, סגן ראש העיר. מה אתה אומר על המצב? שמע, בוקר טוב לכולם. אנחנו רואים בזה כצעד מאוד מאוד יסכן את הכלכלה בטירה, את כוחות האדם שהם עובדים, מפרנסים את משפחתם. זה יצר לנו הבטלה כוללת בעיר, השבתה מוכרזת על המסחר, התעשייה, אנשים שעובדים בחוץ לעיר. אני מאמין שיש לנו בערך יותר מ-55% מהבני טירה שהם עובדים מחוץ לטירה, במגזר, במיוחד בסקטור היהודי. דבר ראשון. דבר שני, אני מאמין בפעימה הראשונה של הקורונה טירה הייתה מהטובות ביותר בהיגיינה, בקבלת אחריות על זה, ואני מאמין שעכשיו, לאחר ההידרדרות המצב, אני מאמין שהאנשים כאן והתושבים יקחו אחריות עוד פעם ויזמו לנתק למעגל הסגור שכבר התחיל לחורר בכל שכונה ובכל בית בטירה, ויזמו דברים וצעדים אמיצים על מנת להפחית ולהוריד את מספר הנדבקים, וטירה תישאר בהתייצבות שלה. עכשיו מדברים על סגר, יש חלק מהאחראים מדברים על סגר. נכון, אני מאמין, בגלל זה אני אומר, אני מאמין שתושבי טירה ייקחו אחריות ויצליחו לעשות את נתק למעגל הסגור שכבר נהיה בכל שכונות טירה בקשר להדבקות קורונה. לצערי הרב, עד היום היה לנו חתונות, בתי הלוויה בבתים. אתה תסתכל גם במסעדות, ברחובות, לא כל כך מתייחסים להוראות ההיגיינה ולהוראות מניעת ההדבקה. אבל אני מאמין שעכשיו זה ייקח כבר יותר רציני, והם ייקחו אחריות על עצמם ויהיו יצעדו את הצעד הנכון בזה ויהיו אמיצים. תודה רבה. אלה הדברים של מוחמד דאס. כולנו מקווים שאנשים רק ישמרו על הכללים. זה הדבר היחיד שיכול להציל אותנו מהקורונה. אוקיי, חסן שאלן, תודה רבה.